מדיה חברתית, טוב או רע. היום הרבה אנשים משתמשים במדיה חברתית. אנשים כותבים פוסטים, מעלים תמונות ועושים לייק. יש פייסבוק, אינסטגרם, טיק טוק ועוד אפליקציות. למה אנשים אוהבים מדיה חברתית? כי זה קל ומהר. אפשר לדבר עם חברים, לשתף תמונות ולספר מה חדש. אפשר גם להכיר אנשים חדשים, לראות מקומות מעניינים וללמד דברים. אבל יש גם בעיות. לפעמים אנשים משווים את עצמם לאחרים ומרגישים רע. לפעמים יש הרבה זמן במסך ולא זמן עם חברים אמיתיים. יש גם פייק ניוז, מידע לא נכון. אז מדיה חברתית זה טוב או רע? זה תלוי איך משתמשים בזה. אם משתמשים בזמן קצר, רואים דברים טובים ושומרים על פרטיות, זה יכול להיות טוב. מה אתם חושבים? האם אתם אוהבים מדיה חברתית? כמה זמן אתם משתמשים בה כל יום?